שלום לכולם ותודה שהצטרפתם. אני טל ואנחנו באורטור רוצים לעזור לכם להעביר מסר בצורה שתהיה לכם נוחה ונעימה ושתעורר קשב אצל הקהל שלכם. לעמוד ולדבר מול קהל זה מפחיד. זה מאוד מפחיד. למעשה יותר אנשים מפחדים לעמוד ולדבר מול קהל מאשר אנשים שמפחדים מנחשים, מצניחה חופשית או מכל דבר אחר מפחיד שתחשבו עליו. אז למה זה כל כך מפחיד? מה מרגיש לנו כל כך מאיים פשוט לעמוד ולדבר מול אנשים אחרים? ובכן הסיבה היא שאנחנו בני אדם, ובני אדם הם יצורים חברתיים. וכיצורים חברתיים מאוד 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 חשוב לנו מה אנשים אחרים חושבים עלינו. אנחנו מאוד רוצים שאנשים אחרים יחשבו מחשבות חיוביות עלינו. נכון, קיימים קבוצה קטנה של מתי מעט שעולים על הבמה ובטוחים שהקהל רק מחכה למילה הבאה שתצא להם מהפה. האנשים האלה עושים את זה משתי סיבות. או שיש להם איזה כישרון או ביטחון עצמי מטורף, או שהם למדו והתאמנו והבינו איך להעביר מסר בצורה נכונה. רובנו לעומתם נוטים לעלות על הבמה ולחשוב מחשבות שליליות. אנחנו מסתכלים על האנשים בקהל וחושבים לעצמנו שהם חושבים מי זה האידיוט הזה, או עוד כמה זמן אני צריך להקשיב לו. מחשבות שליליות בדרך כלל. היכולת לגרום לאנשים אחרים לחשוב מחשבות חיוביות עלינו, היכולת לגרום לאנשים אחרים לחשוב שאנחנו חכמים ומעניינים ולהתעניין במה שיש לנו להגיד, היא יכולת מאוד חשובה. היא חשובה לכל אספקט בחיים שלנו, בין אם זה פרטי או מקצועי. בגלל שזו יכולת ואלה חדשות טובות, אז אפשר לשפר אותה. ואיך נשפר אותה? על ידי אימון, תרגול ולימוד. למעשה איך שמשפרים את רוב היכולות בעולם. אנחנו באורטור בנינו מסגרת עבודה שבה יש 4 תחומים. 4 התחומים האלה הסבירו לכם איך להשתמש נכון באזורים שונים בגוף ובתכונות שונות של הקול כדי להגביר קשב אצל הקהל. בנוסף ללימוד, אנחנו רוצים ומזמינים אתכם לתרגל אצלנו באתר, ותכף אני אדבר על זה. 4 התכונות שאותן אתם יכולים לראות בווידאוים הנוספים באתר הם הוויזואלי, הווקלי, הוורבלי וההכנה. בהמשך העמוד הזה, לכל תכונה יש סרטון שמסביר בדיוק מהם האזורים ומהם הכישורים הספציפיים שצריך להכיר, ללמוד ולתרגל כדי לשפר את היכולות התקשורתיות שלנו בתכונה הספציפית הזאת. אחרי שראיתם את כל הסרטונים, או אם אתם כבר מרגישים מספיק בטוחים בעצמכם, או מאוד אוהבים להתאמן על ידי תרגול, אנחנו מזמינים אתכם לעבור לעמוד התרגול. בעמוד התרגול אתם יכולים להעלות סרטון שלכם. זה יכול להיות סרטון שלכם מעבירים איזושהי מצגת שמחר אתם צריכים להעביר בעבודה, או איזשהו פיץ' שתספרו לכל מי שמוכן להקשיב לכם, או פשוט שלכם מדברים על עצמכם או על כל נושא אחר בעולם שאתם מרגישים בנוח לדבר עליו. אנחנו ניקח את הסרטון הזה, ננתח אותו ונעביר לכם פידבק שיהיה איכותי, רלוונטי ופרטני. ועל ידי הפידבק הזה אתם תוכלו להבין מה אתם עושים טוב, מה אתם עושים פחות טוב, ומה אתם צריכים ללמוד ואיך להתאמן כדי להשתפר ולהעביר מסר בצורה נוחה ונעימה ובצורה שמעוררת קשב. אז אני מזמין אתכם להמשיך לראות את הסרטונים שלנו בעמוד הזה, או לעבור לעמוד הבא ולהתחיל לתרגל. וכמו תמיד, תודה שצפיתם.